אתה יודע מי זה אבא שלי? אתה יודע מי זה אבא שלי? אתה יודע מי זה אבא שלך, אחי? בא לי לבכות שאני אומר את זה מתרגשות. אבא שלך זה מי שאמר והיה העולם, אתה בן של השם התברך, אתה יהודי. למה אתה לא סומך? למה אתה לא בטוח ב-100% שתמצא את הזיווג שלך? למה? אתה צריך אותי בשביל זה. אז זה לא ברור לך שהוא אוהב אותך? לא ברור לך, אחי, שהוא אוהב אותך? למה אתה לא סומך עליו? למה אתה בדאגות, בבלבלות? למה? למה את לא סגורה שזה יקרה? למה נכנס לך מחשבה שאולי לא תמצאי את החתן שלך? שאולי זה יתעכב? שאולי לא ילך לך בפרנסה? יש נשים שלצערי הרב גרושות עם 3-4 ילדים ולא מקבלות מזונות ויש להם בעיות וזה, והיא אומרת, איך אני אגדל את הילדים, איך אני אחתן אותם? יש לי אחות כזאת, איך אני אחתן אותם? אמרתי לה, לא תהיה חתונה אחת שאת תחתני את הילדים שלך ויהיה בעיה. שום תקלה, שום תקלה, אפס תקלות. 100% בורא עולם ישלח. לא בגללי. לא בגללי. ואני בטוח ב100% שכולם יתחתנו. כל מי שצריך, הקדוש ברוך הוא ייתן לו את הזיווגים שלו. רק תשאו עיניים לקדוש ברוך הוא. ואתה יודע למה אתה נושא עיניים לקדוש ברוך הוא, אחי? דבר ראשון, כי האהבה שלו אליך היא אהבה אינסופית. אתה יודע למה אני יודע שהוא אוהב אותך? עצם זה שאתה יושב פה בשיעור, אחי, שאתה יושב פה בשיעור עכשיו, אתה יודע כמה אלוקים היה צריך לעשות לך חסדים גמורים כדי שתשב פה היום בריא ושלם? כמה פעמים הלב שלך דפק במשך החיים שלך כדי שתשב פה עכשיו ומתראה אותי עם העיניים שלך בריא אולם לעד לעולם? כמה חסדים הוא עטף אותך, אחי?